בישראל היום יש עשרות אלפי דירות עם חשמל לא תקין, עם תאורה לא תקינה, עם שקעים חשופים ליד מיטות של ילדים, עם בוילר לחימום מים שלא עובד, ועם לוחות חשמל בסכנה של דלקות והתחשמלות. אלה הם רק חלק מהתנאים הקשים בהם חיות משפחות במצוקה ברחבי הארץ. באמצעות הצוותים המקצועיים שלנו בתנופה בקהילה, אנו משפצים מאות דירות בשנה ומחזירים את האור והבטיחות הביתה. אמא שהייתה מבשלת במטבח חשוך לאור נרות, או בית שעלה באש כולו, או ניצול שואה שחי במשך כל החורף בלי מים חמים. ילד שחי עם אור תקין בבית וקשיש שחי בבית בטיחותי, יש להם אור בלב ושקט נפשי. כל ילד צריך לגדול בבית כזה, וכל קשיש צריך להזדקן בבית כזה. ביחד נחזיר את האור הביתה.